כלי אולטי. בי הוא יברח. שים עליו גנק מורכב. קומפלקסיטי, לבל, חמש. חמש. יו! שלום ליץ'. שחקו אותה, שחקו אותה, שחקו אותה. מלט, כמו שחקו אותם, נו. סלום! אל מוארטה! מדהים, חייפו את המגדל המזדן הזה. מנה לכולם. תביא מנה. חכו שני טימבר יבוא, אנחנו נפרד ממנו. הנה, הנה טימבר. לא אכפת ממנו.